אנחנו מדברים על סגולות החנוכה. היום נדבר על הסגולה שיש בהתבוננות בנרות החנוכה. עצם ההתבוננות, שאני מתבונן בנרות עצמם, יש בזה כמה וכמה מעלות עצומות. המעלה הראשונה, דבר ראשון שמופיע בספר שפתי צדיק, שאדם שמתבונן בנרות החנוכה זה סגולה לקדושה. אדם פגם בעיניים שלו, ראה כל מיני דברים שאסור לראות. העיניים הסתובבו במקומות שאסור להם להסתובב. כאשר אנחנו מתבוננים בנרות החנוכה ומכוונים לקבל את הקדושה של הנרות, אנחנו מושכים על עצמנו קדושה בעיניים. גם בספרים הקדושים מבואר שאדם שעבר וראה דברים שאסור לו לראות, הוא מתגלגל בעוף שנקרא רעה. ככה השם של העוף הזה. כאשר אנחנו מתבוננים בנרות, אנחנו מתקנים את החטא הזה. על ידי זה אדם יזכה להינצל מאותו דבר, שלא יתגלגל חס ושלום לאחר 120 שנה באותו העוף שנקרא רעה, אלא יתוקן לו על ידי ההתבוננות בנרות החנוכה. מעלה נוספת שכתוב בספר רפאל המלאך, שאדם שמתבונן בנרות החנוכה זה סגולה לרפואת העיניים. אדם שיש לו בעיה בעיניים, שיסתכל בנרות החנוכה, זה סגולה לרפא לו את העיניים. בספר הגיון ליבי מבואר שאדם שמתבונן בנרות החנוכה זה סגולה מאוד מאוד טובה להתחזק בביטחון בקדוש ברוך הוא. כי החשמונאים עצמם, כל מה שהוביל אותם לאורך כל הדרך היה הביטחון בהשם. מה היה הסיכוי של 13 אנשים מול צבא של מיליונים? אין שום סיכוי. ועוד מי הגנרל שלהם? זקן בן 80, מתתיהו כהן גדול. ומה הוא ידע? מה הוא ידע? להקריב קורבנות, ללמוד תורה. אבל מה שהוביל אותם זה הביטחון. לכן מי שמתבונן בנרות החנוכה, סגולה שהוא יקבל במתנה את הביטחון באשר. דבר נוסף שמופיע בספר חתם סופר, שעל ידי זה שאדם מתבונן בנרות החנוכה, הוא זוכה לזיכרון בתורה. יכול להיות זכרן בתורה. על ידי מה? על ידי זה שהוא מתבונן בנרות של החנוכה. ולכן אדם שמתבונן יכול ממש על ידי זה גם להתבונן וגם להתפלל, ריבונו של עולם, תזכי אותי שאני אזכור את דברי התורה שלך. על ידי זה, זה יכול להפוך אותו ואת צאצאיו זכרנים בתורה. ועוד מופיע שאדם שמתבונן בנרות החנוכה, סגולה שינצל ממלאך המוות. שהפטירה שלו תעשה בצורה יותר טובה, על ידי מיטת נשיקה, לא על ידי מלאך המוות, על ידי השכינה הקדושה, שזה בלי צער, בלי איסורים. אם הוא יתבונן בנרות החנוכה, זוכה במתנה הזאת. כמה מתנות. יש לכם שאלות בהלכה? הידברות בשיתוף קו ההלכה נותנים לכם מענה אנושי 24 שעות ביממה בטלפון 073-4x3-300.